הרואה את המתים, אין לו מילים להגיד. הוא הולך הצידה וממשיך לחיות כמי שהפסיד. מלחמת 11 הדקות. מסדר הניצחון. חיילי ומפקדי החטיבה, אחי הגיבורים לנשק, בניי, אבותיי. לפני 11 דקות יצאנו שכם אחד, לב אחד, לקראת האויב. יצאנו להגן על ריבונות מדינתנו, על מורשתנו הלאומית, על חיי יקירינו אשר בעורף, ועל חיינו. אנו התמודדנו עם אויב גדול מאיתנו, ויכולנו לו הודות לרוח המפעמת בקרבנו. ב-11 דקות הצלחנו להשמיד, להפיץ, לחסל, לרמוס, לרסק, לחתוך, לקצץ, לפצפץ, לקצקץ ולמאוך את אויבינו. אמנם לא קלה הייתה המערכה, מחיר דמים יקר שילמנו, אך בהתקלנו במוות הישרנו מבטנו אל עיניו, צחקנו בפניו, ירקנו על חרמשו וטינפנו את חורי עיניו עד שהתביישה בו אמו. אכן, כבדה הייתה המערכה, קשה ואיומה. לפני 11 דקות יצאתם מכאן חטיבה שלמה על כלי נשקה וציודה, ולא חזרתם עוד. איש מכם לא חזר, ואני עומד עתה ומדבר אל מגרש ריק. ריק. חיילים. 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 מלחמה, מלחמה, מלחמה,
מלחמה, מלחמה, מלחמה, מלחמה, מלחמה, מלחמה, מלחמה, מלחמה, מלחמה. מם כמו מת. למד כמו למות. חם כמו חלל. מם כמו מת. היי כמו הרוקת. מלחמה. הפרידה. הרכבת יוצאת בעוד 5 דקות. מה זה? את בוכה? אני בוכה? אתה מצחיק, אני אף פעם לא בוכה. תראי לי את העיניים שלך. מה פתאום שאבכה? אני לא יודע. יש בחורות שבוכות כשהחבר שלהן החייל עולה לרכבת. זה משונה, לא? כן. אני שמח שאת לא מאלה. אני בסדר, אני יודעת לשמור על עצמי. גם כשהרכבת תזוז, אני לא רוצה שתבכי. אני לא אבכה. ואף פעם יקרה מה שיקרה. אתה לא צריך לדאוג בקשר לזה. מבטיחה? מבטיחה. שלא תבכי? אף פעם לא. אפילו אם... גם אז לא. למה לא? מה? למה לא? רגע, אתה רוצה שאני אבכה? לא, אני רוצה שלא. מספיק שאוהבים בלב. מספיק שאוהבים בלב, באמת. לא? כן, בטח. ואת אוהבת אותי בלב, לא? כן, בטח. אתה בטוח שהרכבת יוצאת ב5? ככה כתוב בלוח. את לא צריכה גם להפסיק לרקוד או ללכת הקולנוע בגללי. זה בסדר. אני מתכוון בכנות. אני לא רוצה שתשבי כל הימים בבית ותחכי למכתבים ממני. אמרתי לך, זה יהיה בסדר. מה בסדר? הריקודים והקולנוע. אני שמח שאת מבינה כל כך. אני בסדר, אני לא מהאווזות הקטנות. את 100%. בכל זאת, הייתי צריך לבקש מאוסקר שידאג לך. חמוד שלי, אני כבר ביקשתי. מאוסקר וגם ממקס. כן? טוב עשית. בחורים נהדרים. היי, אוסקר, אוקיי, נהדר. צי לבלות, אל תחשבי הרבה. ומקס קנה אוטו. עוד הערב, עוד הערב לקולנוע. אוסקר כבר קנה כרטיסים. כן, ותוכלו לצאת לטייל, אביב. זה יהיה נהדר. הרכבת, אני מוכרח לעלות. תשמעי, אם יקרה לי משהו, את יודעת, תבטיחי לי שתשכחי, שתשכחי, שתשכחי. מה הוא אמר? להילחם פשוט מפני שאין מוצא אחר, זה לא עושה לי את המוות למושך יותר. ועוד דבר ברור, אם לא אחיה אני, אז אף אחד לא יעשה זאת בשבילי. למות במלחמה צודקת, לא בשבילי, תודה רבה. אני בעד לחיות, צודק או לא. בבית מחכים לי שאבוא. חייל שמת כבר לא כל כך אכפת לו מצודק, ומי שחי חוזר הרי הביתה וצוחק. האלמנה בוכה, למת אין אשליות, רק מי שחי יראה חיים עם אלמנות. במלחמה צודקת, לא בשבילי,
צודק או לא. בבית מחכים לי שאבוא. האצבעות. אני אוהב אותך. איך אני אוהב אותך, ברכה? כן. ואת? גם. אני גם. איך אנחנו אוהבים, ברכה? כן. אני מאוד. ואת? כן. לא. למה לא? לא ביד ימין. למה לא? למה לא ביד ימין אם אנחנו אוהבים כל כך, ברכה? אתה יודע שאני לא אוהבת שמלטפים אותי ביד שחסרות בה שלוש אצבעות. אבל אנחנו אוהבים, לא? זה לחוד. איך לחוד? תראי, האגודל דווקא ישנו. האגודל זה העיקר, לא? חיים, אל תהיה ציני. אני אולי בחורה פשוטה, אבל אני צריכה שינטפו אותי עם חמש אצבעות, מינימום. אבל מה אני יכול לעשות? אין לי. אין לך. זה קל להגיד. למה זה צריך לקרוא דווקא לי? למה אין לך חמש אצבעות, חיים? זו המלחמה לקחה לי. ברכה, זה לא שאני רציתי. זה ככה יצא מהמלחמה. טוב, למה שזה יפריע לנו לאהוב אחד את השני כמו כולם? אני יכול לעבור ליד שמאל. אתה צוחק עליי, יד שמאל תעבור לי, זה מה שיש. אין לך יחס אליי בכלל, אין. זה כל הצרה, לא אכפת לך ממני כלום. על מי חשבת מתי שהלכת למלחמה? עלייך. כל הזמן, באמת, על מי הייתי יכול עוד לחשוב? אתה משקר. אם היית חושב עליי, לא היו הולכות לך שלוש אצבעות. היית נזהר, לא היית חולם. אתה ידעת כל הזמן כמה אני מעריכה יד שלמה עם חמש אצבעות מינימום. ברכה. אתה לא מספיק מבוגר בשביל להעריך אצבע. זה הצרה איתך. פוטרמן, היה יכול לחזור בסדר עם עשר אצבעות, ואתה לא? וייס, היה יכול לחזור בסדר עם עשר אצבעות ושלושה טרנזיסטורים, ואתה לא? קורן, היה יכול לחזור... ברכה! ברכה, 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 מה ברכה? אני יודעת ששלחתי אותך שלם וחזרת חלק. החלק הגדול, ברכה. טוב. תעבור לצד שני, תלטף ביד שמאל. Thank you.
טום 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 שירי בום בום. לא המתים יהללויה, וגם החיים לא תמיד. שיר השבוי. בין חיי למותי עומד איש עם רובה. ברצותו אחיה, ברצותו לא אחיה. בתוך רובהו שישה כדורים. תמונת נערה בכיסו האחורי. שיר ארבעה פגרים. אנחנו ארבעה פגרים, 16 ליטר דם, 48 חורים, וזה כל מותר האדם. שיר ההרוג הפיוטי. מותי התחתן עם חיי, מזל טוב. חופה נפרסה על עיניי, מזל טוב, מזל טוב. מותי וחיי מבלים ירח דבש באיי אדוני, מזל טוב. גם אני כבר חוזר לאיי, מזל טוב, מזל טוב. שיר המנצח למנוצח. הירח מעליך ומעליי, אך ראשך בגובה נעליי. את הפרחים שיעלו מגופתך אקטוף אני, ולא בשבילך. Now skin.